יש פה גם לא מעט סטודנטים. אז אוקיי, אז תכף אני אגיד כמה מילים על כל הרקע של המפגש הזה. אז באמת הנוכחים שלנו כאן זה תלמידי בתי ספר, מכיתה ז' ועד י"א, שמשתתפים בתוכנית עושים עסקים. הם נמצאים כרגע בתהליך של מרעיון למוצר. יש לנו גם סטודנטים פה ומורים, צוות יזמים צעירים ישראל, אפשר לזהות אותם לפי הרקע במיידי, וכולם נמצאים כרגע בתהליך מאוד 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 משמעותי של גיבוש רעיון ומציאה של בעיה טובה מהי. ספוטלייטים בבקשה, שרי. אז איך שאנחנו לא מסתכלים על זה, זיו, בעצם אנחנו נמצאים בתוך הקהילה שאנחנו קוראים לה יזמים. יזמים, יזמים צעירים, יזמים בוגרים, כאלה שכבר צברו ניסיון וכאלה שעוד לא. וכולם נמצאים בפתח שבו כולם מצהירים על עצמם שהם רוצים להיות אנשים שמה שמעניין אותם זה לראות איך הם מקימים את המיזם שלהם. אנחנו בזמן מלחמה, אחת המלחמות לדעתי הארוכות והכואבות ביותר שמדינת ישראל ידעה. וכמו שאתה יודע, בטח גם אתה, ביום הראשון של המלחמה, הדבר הראשון שקרה כמעט לכולנו זה נעצרנו, והחוויה הראשונה שהייתה, מכאן אי אפשר להמשיך יותר. רגע אחרי, למי מאיתנו, מי שרואה את עצמו כיזם או כמי שרוצה להוביל דבר כזה או אחר, כל המבערים מיד נפתחים, והדבר הראשון שאנחנו שואלים את עצמנו זה איפה הכי צריך אותנו, איפה מתעוררות הבעיות הכי קשות, ואולי אפילו, איך שלא נסתכל על זה במציאות שלנו, קשות ביותר. אז אם אנחנו נסתכל קודם כל ברמה האישית, מה מעסיק אותנו, מה כואב לנו. אם נסתכל ברמה הכלכלית, קורים פה דברים שאומנם הקורונה עשתה לנו הכנה, אבל כזה עוד לא היה לנו. ביטחון, עסקים, חברה, איך שלא נסתכל על זה, אין סוף בעיות שמעוררות אותנו לפעולה. אז רגע, זיו, לפני ניגע בדברים ממש ממש גדולים ושמעניינים אותנו, ויזמות, ואיך שלא נסתכל על זה, השאלה שלי אליך זה, מי אתה זיו? ספר לנו קצת עליך, ובכלל, איפה פגש אותך היום הנורא הזה, 7 באוקטובר, ומה קרה איתך מאז? קודם כל, תודה רבה על עצם קיום המפגש. גם לך, יעל, וגם לך, שרי, זה מבחינתי זכות גדולה להיות פה איתכם ולקחת בזה חלק. יש פה באמת מקבץ מדהים של אנשים מכל הארץ, מכל השכבות, מכל הגילאים, של מה שמוגדר כיזמים צעירים. אה, זה זכות גדולה ותודה רבה. יש פה גם אנשים שאני מכיר, כמו אביב, כן, הרבה מאוד שנים, מאוד מאוד מעריך. ואני אנסה להגיד באמת בקצרה, אז בן 48 היום, עם 3 ילדים, אורי, יונתן ודוד, נשוי לשביט. ברקע שלי, בכלל גדלתי בפריפריה, התחלתי את הילדות שלי בקריית אתא, תושב העיר, נולדתי ברמב"ם בחיפה, ולימים עברנו לקריית ביאליק, למדתי בעוד ביאליק בתיכון, הייתי בצבא, בחיל הטכנולוגיה והחזקה, מה שהפעם חיל חימוש, באל-אופ, משם יצאתי גם לקצונה, והייתי עד גיל 30 בצבא, במסלולי פיקוד. המשכתי אחרי השחרור גם להיות מג"ד במילואים, עד לפני 3 שנים, של פיקוד מרכז, והשתחררתי מהמילואים. היה לי טריגר מאוד מאוד משמעותי. אני חושב שקורס הקצינים היה טריגר ראשון מאוד משמעותי, שככה פתח לי טיפה את העיניים להסתכלות ולחשיבה יותר יזמית. ותוך כדי הלימודים, תואר ראשון ותואר שני, שלמדתי בעברית בירושלים, שהמסלול היה Executive MBA, ככה פרויקט הגמר בלימודים עסק בסטארט-אפ הראשון, שהוקם יחד עם עופר יהודאי, שותף שלי שעזר לי בהכנת הסרט לזכרו של סרן מור יהודה אלרז, שהיה מ"פ מסייעת בגבעתי, והוא עזר לי בהכנת הסרט. אתם שומעים אותי? סרן מור יהודה אלרז, זכרו לברכה, הוא עזר לי בהכנת הסרט
תוך כדי ששנינו היינו בצבא, ולבסוף הפכנו להיות שותפים לסטארט-אפ הראשון. משם, מהצבא נוצרה גם חברות, שממנה נוצרה יזמות, שיזמות נולדה בכלל באקדמיה, והסטארט-אפ הראשון עסק בעולמות ה-Advertising Technology, מה שנקרא EdTech, שזה שילוב של פרסום בתוך אפליקציות, עם יכולות של מרקטפלייס, שזה כמו זירת מסחר, עם יכולות ניהול ואלגוריתמיקה. חברה שעברה גם את המשברים, מאוד דומה לתקופה שאנחנו חווים כרגע בהייטק, אז גם חווינו תקופה של משבר. ושלום לכם בכפר סבא, אני רואה שאתם עושים לנו שלום, מה שלומכם? חמודים כולם, וזה כיף. אז ננסה לעניין אתכם, אני מקווה קצת. ובאמת ככה, במהלך הסטארט-אפ הראשון חווינו לא מעט אתגרים, אבל הצלחנו להביא את החברה לכדי מכירות משמעותיות, מכרנו את החברה לחברה גרמנית, מכרנו את החברה, נמכרנו אותה חברה גרמנית, שנה לאחר מכן הפכתי להיות המנכ"ל של אותה חברה גרמנית עם 427 עובדים, עם משרדים בישראל, ברלין, בניו יורק, סן פרנסיסקו, בייג'ין, קוריאה ולונדון, ואותה חברה 4 שנים לאחר מכן נמכרה לחברה ציבורית אמריקאית, וחצי שנה לאחר מכן הקמתי סטארט-אפ חדש, מעורב בפעילות יזמות בעיר, פתח תקווה בבית ליזמות, דיברנו על זה קודם, מעורב גם עם קרנות בארץ, יושב בכל מיני דירקטוריונים, או מה שנקרא צוותי ניהול של סטארט-אפים שונים, ויחד עם יזהר שי שהיה שר המדע ושרון מקרן קומרה, אנחנו מעורבים בלקחת חברות להנפקה בארצות הברית, בכלי שנקרא ספאק. אז עולם היזמות, חדשנות, מאוד מאוד מדגדג, ומושקע בכמה סטארט-אפים, חלקם פעילים ועובדים מאוד, ומקווה מאוד שימשיכו להצליח. אז זה ככה ברקע האישי, שצריך לעשות את זה בגרסה ממש קצרה. השאלה השנייה שלך עסקה איפה פגשה אותי המלחמה. אז בשביעי לאוקטובר היינו בשבת חתן של חברים מאוד טובים שלנו, היינו בכפר המכבייה, והיינו די בהלם, כי באו אלינו כולם, אמרו, אתם לא יודעים מה קורה, אתם לא יודעים מה קורה, וככה, בהתחלה זה היה נשמע לנו הזוי. אשתי הייתה בטוחה ב-27 בבוקר, כשהייתה אזעקה ראשונה, שבכלל זה רוח. אמרתי לה, לא, זה לא רוח, הייתה אזעקה, זה באמת. לא יודע בכלל מה קשור. הלכנו לחדר המדרגות, היו איתנו מעט אנשים, ואחרי זה, שעה לאחר מכן, הייתה שוב אזעקה, וכבר באו הרבה יותר, כנראה התעוררו, והבינו כולם שזה כנראה לא רוח. אבל לחלוטין היה הלם כללי, והיינו משוכנעים שכולם מגזימים בסיפורים, וזה לא הגיוני, וזה לא יכול להיות. אבל התוודענו לאחר מכן שכל מה שחשבנו שהגזימו, לא הגזימו, פשוט לא הבנו עד כמה הזוועה היא ממש גדולה. אז לנו גם כחברה יש קשר מאוד ל7 לאוקטובר. אנחנו גם מאמצים את הבן שלי, יזהר שי, ושל הילה, ירון נוני, ירון אורי, זכרו לברכה, שבגופו הגן מאוד והציל הרבה מאוד נפשות בגבול עזה. אז ככה, הוא גם שותפים במיזם שלו בעניין הזה של שותפות של הרבה חברות ויזמויות סביב כל מה שקשור ל7 לאוקטובר, ואיך להנציח את אותם נרצחים דרך הסטארט-אפים, דרך היזמות. וואו, קודם כל החלק האחרון באמת נקודה כואבת וקשה וסיפור בהחלט מוכר כמו עוד הרבה סיפורים. אבל אני רוצה רגע להפנות אליך שאלה, ואתה ככה פרטת את זה, והשאלה הראשונה שבא לי לשאול אותך כשאתה אומר את זה, תגיד לי זיו, מהן התכונות שצריכות, שיש בך ושצריכים להיות, כדי להיות בן אדם שמשקיע, כמשקיע, כיזם, כמוביל מיזמים, מאז שאתה צעיר ועד היום, מהן התכונות היזמיות שאנחנו צריכים שיהיה לנו? כמובן, כל אחד יש לו את האישיות ואת המבנה שלו, ויש דוגמאות לכל דבר ואיך אפשר להצליח. אני יכול להגיד בצניעות, מהזווית שלי, משתדל לדבר בקול כמו שביקשו פה בקבוצה, אז באמת, אני חושב שזה מאוד אישיותי, כמו שאתה אומרת, זה שונה מאחד לאחד. בעיניים שלי, משהו מאוד מאוד חשוב,
הם שלושה דברים. אני קורא לזה ברק בעיניים, זה הדבר הכי חשוב בעיניי, והכי משמעותי. אני חושב שברק בעיניים זה בעצם תכונת היזמות, השאפתנות, הרזיליאנס באנגלית, שזה בעצם היכולת להתמיד ולהמשיך. הברק בעיניים זה אומר שגם כשהכל נראה שחור ואי אפשר והכל בלתי אפשרי, עדיין להאמין ועדיין לרצות ועדיין לדחוף. אז ככה שבעיניים שלי הנושא של ברק בעיניים הוא מאוד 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 חשוב. זה קשור גם המון לאמונה של כל אחד בעצמו וביכולת שלו באמת לשבור כמה שיותר תקרות זכוכית. אז האמונה בעצמכם היא מאוד מאוד משמעותית. אז עניין של ברק בעיניים זה הדבר הראשון. הדבר השני בעיניי שהוא חשוב לכל מיזם, שיהיה בו טכנולוגיה וכמה שיותר טכנולוגיה ייחודית. כשאומרים חדשנות, חדשנות זו מילה גדולה, אבל לא בהכרח תמיד מתחבא בטכנולוגיה. חדשנות זה יכול להיות גם משהו שמשפרים אותו, עושים אותו אחרת, אז זה חדשני, אבל זה לא בהכרח טכנולוגיה. אז לי מאוד חשוב בעולם היזמות, או ביזמות ההייטק, בדגש על זה, בזה מתמקדים, שיהיה ערך מוסף טכנולוגי מספיק משמעותי ומספיק ייחודי. והדבר השלישי זה הצוות. מי הם האנשים? האם הם משלימים אחד את השני? האם יש בהם מישהו שהוא CTO, שזה מישהו טכנולוגי מוצרי? ועד כמה הצוות עצמו יש לו סיכויים מאוד מאוד טובים להצליח, עד כמה היכולת שלהם לעבוד יחד היא אפשרית. אני חושב שלמרכיב האישי יש השפעה אדירה לסיכויי ההצלחה של כל חברה. אני חושב שבסוף טכנולוגיות נבנות על ידי אנשים, ולא ההפך. וברגע שיש את האנשים הנכונים, בצוות הנכון, אז יש סיכויים מאוד מאוד גדולים להצלחה. וחלק מזה באותו צוות זה גם היכולת שלהם להסתדר בינם לבין עצמם. זה לא רק האם הם משלימים אחד את השני, האם הם יכולים להסתדר בינם לבין עצמם. כמו שאומרים, אתם עוד צעירים כולם, אז כשאתה מתחתן, תדע גם מה יקרה יום אחרי, אם דברים לא מסתדרים טוב, אז היכולת הזאת היא לנסות להבין ולנבא עד כמה שניתן, מה יקרה גם שלא הכל קל, שלא הכל פשוט, כשיהיו אתגרים. אני חושב שיש שלושה דברים, לפחות אצלי, מאוד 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 משמעותיים. בכל החלטה לכל מיזם. אז אני אשאל אותך עוד שאלה. אני לא יודעת איך זה מתנהג ככה, אתה עונה, יש לי ישר קופצת לי שאלה נוספת על אותו עניין. חופשי, אני חייב להגיד לך אני שאני רוצה שתשאלו, וגם בצ'אט, מה שאתם רוצים, אנחנו פה מה בשיח אפשר חופשי, לשאול וננסה אותי? להיות כמה שיותר אותנטי, ולא פלסטי. אני לא הכנתי לי פה טוקינג פוינטס, שמה שאני אגיד, אני רוצה לדבר בצורה פתוחה, חופשית, הכי אמיתית והכי טבעית, בלי מחסומים. למרות שתדעו שזיו מרצה והוא עושה הרצאות אין סוף, ועל פוקי זה יותר פנוי זה באמת שיחה הכי אותנטי שיש, הכי ישראלי שיש, הכי יזמי שיש. אתה פירטת את התכונות. עכשיו נניח אני תלמידה יושבת באחת הקבוצות פה בתוך בית ספר, ואני מסתכלת על זה, ואני אומרת, אני לא יודעת, אולי אני תלמידה טובה, אולי אני קצת פחות טובה, אני ברק בעיניים, אני לא יודעת אם יש לי או אין לי, אז אין לי סיכוי להיות, או האם זה משהו שאפשר ללמוד אותו, או זה משהו או שיש לי את זה, או שמה לעשות, נסתדר בלי. אז קודם כל שאלה מצוינת. אני אתחיל עם משהו ראשוני. יש דבר בסיסי שנקרא כוח הרצון. תכף נדבר על יכולת. אם יכולים או לא יכולים. נתחיל עם כוח הרצון. כוח הרצון זה או שיש אותו או שאין אותו, מה שנקרא, זה מולד. בסוף כדי לקום בבוקר, צריך לרצות לקום בבוקר. נכון? זאת אומרת, צריך לרצות ללכת לבית ספר, צריך לרצות ללכת לעבודה, צריך לרצות להקים חברה. זאת אומרת, כוח הרצון הוא משהו שהוא טבוע בנו, בכל אחד מאיתנו, והוא חייב להיות הדבר הבסיסי, או לפעמים בכלל יכולת שחייב להיות בכל אחד ואחד, בטח אם הם רוצים להיות יזמים. אז בואו נתחיל מזה שאם את רוצה, יעל, לקחנו אותך כדוגמה, אז כוח הרצון, אם יש לך אותו, וכנראה יש לך אותו, אז זה כבר התחלה, נכון? עכשיו, לגבי היכולת והברק בעיניים וכל יתר הדברים, אז אני חושב שבסוף, ברגע שיש את כוח הרצון, הוא גם משפיע על הברק בעיניים, כי יש את כוח הרצון, אני רוצה. אז יש לי את הברק בעיניים. ומה שחסר עכשיו זה באמת היכולות. ואת היכולות זה מן הסתם משהו שאפשר לאמן. אני בטוח שיש פה חלק מהחבר'ה
שמתאמנים, או אם זה בשיעורי ספורט בבית ספר, או מתרגלים במתמטיקה, כשאתה לא יודע משהו בחשבון. אמרתי אתמול לבת שלי שבחשבון לא יעזור, צריך כל יום לתרגל, זה לא, יש לו תרגיל אחד וזהו, צריך כל הזמן לתרגל, כי התרגול פשוט מאפשר לנו לאמן את עצמנו למשהו אחר. השריר, נכון? השריר שלנו שמתאמן בחדר כושר, בסוף ממה הוא נבנה? אתם רואים פה את חלק מהחברים פה שאולי מתאמנים, נניח אביב, היה לו חשוב לאכול עכשיו ארוחת בוקר מזינה, נכון? אז יכול להיות שהוא גם מתאמן, למה? כי נפש בריא וגוף בריא, וכשאנחנו מתאמנים אנחנו מחזקים את העצמות שלנו, אנחנו בונים את השריר שלנו, והשריר הזה זה כן משהו שנבנה. אני חושב שאותו עניין גם לגבי יכולת. אתה הולך ואתה לומד. אם אתה לא יודע מה זה יזמות, אז אתה הולך, יש היום ברייכמן, סתם כדוגמה, תואר שעוסק במנהל עסקים בהתמחות ביזמות, אז אתה לומד איך להיות יזם, אתה הולך לזל, אתה הולך לאקסלרטורים שהם חממות שמלמדות מה זה יזמות. אז אני חושב שבסופו של דבר את היכולת בהחלט אפשר ללמוד. קרן, כוח רצון חייב להיות. אני חושב שמאז גיל צעיר מאוד מאוד מאוד, אני אגלה לכם סוד, אבל אל תגלו לכולם שלא פה, חוץ מאלה שישמעו בהקלטה. אבל כשחברים שלי בגיל 12 ו-13 קראו ספרים של ריגול או ספרי עיון, לי יש עד היום, חבר אפילו שבוע אתגר אותי, והוא שאל אותי, הראה לי, הוא אמר לי, אתה חייב לקרוא את הספר הזה, הוא ספר לפני 20-30 שנה. אתה יודע, נראה לי שקראתי אותו, על איך להיות שבעת העגלים של האנשים האפקטיביים הרגלים ביותר. אפקטיביים, יפה יואו, מאוד. איך ידעתי שתגיד את זה. אז, אז, איזה אז סטיבן אותו, קובי. אז זה מקסים. אז בדיוק, אז אני נכון. יכול להגיד שאמרתי, תשמע, זה מצלצל לי. עכשיו, שתבינו שכשהייתי ילד, זה מה שקראתי, שזה נורא מוזר, אני יודע, אבל מאוד סקרן אותי העולם של ניהול, של יזמות, עוד מגיל מאוד מאוד צעיר, כי רציתי, כי שאפתי, ורציתי לשבור את תקרת הזכוכית. הנה וואו. בלייב, אתם רואים, זה סטיבן קובי, מהספר, שלחתי לו תמונה אתמול מהבית שלי, שמצאתי את הספר הזה בספרייה. ו... זה רק מראה, זאת אומרת, ספר עתיק לדעתי, אבל הדחף הזה, או כוח הרצון הזה, כנראה היה מאז גיל מאוד מאוד צעיר. זה יכול להתפתח גם בגיל מאוחר, כן, באותה מידה, אבל כוח הרצון הוא מאוד מאוד חשוב. אבל יעל, הכוח רצון זה באמת מנצח דבר הכל. קטן. הדבר הגדול זה העובדה שבן אדם צריך להאמין בעצמו. היו לי לאורך כל הדרך כל הסיבות האפשריות להגיד, אין לי סיכוי לשבור את תקרת הזכוכית. נולדתי בקריית אתא, נולדתי במקום שההורים שלי שניהם עבדו מאוד קשה, אפילו אבא שלי זוכר לך בשתי עבודות ביום, כדי שנצליח. יכולתי להגיד, אין לי קשרים, לא גדלתי באזורים ומקומות שיכולים לעזור לי. היה באמת כל הסיבות. ובסוף צריך פשוט את האמונה ואת אותו כוח, כי בלי זה אי אפשר. וכל אחד מכם צריך פשוט, לא משנה מה, תמיד להאמין בעצמו. תמיד, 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 תמיד. לא משנה מה אומרים לכם, אתם חייבים להאמין בעצמכם. שאלו פה בצ'אט, יעל, ברשותך, שאלו איזה יזמויות אני מכיר שנוצרו אחרי 7/10. אני חושב שאחד הדברים שקורים עכשיו, ויקרו כנראה עוד הרבה להערכתי הצנועה בתקופה הקרובה, אני רואה הרבה יזמויות בעולמות שקשורים למלחמה. אני רואה הרבה יזמויות למשל בעולמות של תרומה לקהילה. אני לא יודע אם יצא לכם להיחשף, אבל היה פה בחודש הראשון, יש לנו עם מדהים, שלא קיים כמותו באף מקום, שלא בכדי אנחנו קיימים כבר מעל 3,000 שנה, ולא צריכים להבין את הסוד שלנו ואת הקסם שלנו, אבל הקסם שלנו הוא כזה שאנחנו בתוכנו מאוחדים, בתוכנו אנחנו חזקים, ויודעים מכל משבר בסוף לייצר הזדמנות. ופשוט בחודש הראשון קמו פה יזמויות טכנולוגיות מדהימות של דירות ושל סיוע אחד לשני, וקמו אפליקציות וקמו כלים ממש שכנראה ישרתו אותנו לעוד הרבה מאוד זמן אגב, וישרתו לא רק אותנו, כי חלק מהכלים שראיתי שאנשים עשו בתחילת המלחמה הולכים להיות סטארט-אפים אמיתיים קדימה. רואים גם סטארט-אפים שנוצרו בעולמות של ביטחון.
פתאום דברים פשוטים שקשורים לאיך לקשור את המשקפת בצורה טובה, איך לחבר בין, איך לעשות אפילו, אם יש פתאום דימום, אז איך לעצור את זה עם כלים טכנולוגיים חדשים. אתמול ראיתי סטארט-אפ רק שעוסק בזה. אז הולך להיות פה רנסנס מדהים בכל שקשור לחדשנות טכנולוגית. חלקה קשורה לביטחון, אבל למי שלא קרא, אני ממליץ לכם לקרוא את הספר שנקרא סטארט-אפ ניישן. סטארט-אפ ניישן, ששאול זינגר סול זינגר הוא אחד הכותבים בו, ובספר הוא מסביר שישראל, אחת הסיבות שישראל הצליחה כאומה, חלקה זה בגלל העובדה שהצבא הצליח לייצר המון טכנולוגיות שלבסוף הוזרחו והפכו להיות בעולמות האזרחות. קחו לדוגמה את עולם שאתם מכירים אותו, שאלתם פה על חדשנות, אבל על דרונס, נכון? הדרונס זה דבר שהוא מטורף, מטורף. אותם כלים, אנחנו כישראל, כמדינה עכשיו, הולכים להיות מעצמה מטורפת בזה. יש אפילו חברה שמאז המלחמה, שאני מכיר אותה באופן אישי, כי חן גולן, הוא בעלה של צורית גולן, שהייתה ה-HR שלי, המנהלת משאבי אנוש בחברה הקודמת שלי. ולמי שלא מכיר, החברה קוראים Next Vision, היא מודפקת בבורסה בתל אביב. החברה שווה עכשיו 3 מיליארד. וואו. ולפני שנה, תסתכלו, נראה לכם את הגרף שלה, אתם רואים את הגרף? לפני המלחמה ואחרי המלחמה. זאת אומרת, מי שהשקיע שם נהיה מיליונר, כן? אבל אותה חברה שמתעסקת באותם דרונס ועם יכולות ייחודיות, פתאום הפך להיות חברה ענקית. אז תחשבו שאותה חברה עכשיו, עם הכסף שהיא מצליחה לגייס, תוכל להשקיע בעוד טכנולוגיות נוספות ובעוד כלים נוספים שיצאו סטארט-אפים נוספים שיתחברו לזה. זאת אומרת, הולך להיות פה מעגלים על מעגלים על מעגלים נוספים שאותה מלחמה הולכת לייצר. אז בטווח המיידי לא רואים את זה, כי עכשיו שמסתכלים לא רואים את זה, אבל מתחת לפני השטח אנחנו כרגע נמצאים במה שנקרא בעולם ההייטק בתקופת המעבדה. לא רואים מה שנמצא במעבדה, לא רואים אותו, אז בעיתונים אתם שומעים שאין יזמויות ואין חדשנות והכל עוצר והכל. אנחנו הולכים לפני פיצוץ. בקורונה שהייתה, אמרו הכל שחור והכל לא יצליח והכל קורס, ואז נגמרה הקורונה, פתאום כל חברות הייטק, יוניקורנים, מלא, והצלחות, והנפקות, ומה לא, נכון? אבל כשזה קרה באותו זמן, אף אחד לא ראה את זה באותו רגע, כולם ראו הכל שחור, הכל שחור. ואותו דבר רואים את זה עכשיו, זאת אומרת, לא רואים את זה, כשיגמר בעזרת השם, אנחנו נראה איך פתאום צצות להן פה תעשיות שלמות, שחלקן אגב בעולם שישראל לא הייתה חזקה בו מעולם, שזה העולם היצרני. העולם היצרני הוא עולם שאנחנו כישראל תמיד אנחנו לכיוון הסופטוור. מה זה סופטוור? זה לפתח תוכנות. פתאום נראה הרבה ייצור וחברות יצרניות, כי ישראל תרצה לנחס כמה שיותר דברים לעצמה, ולהיות זאת שגם מפתחת ורואה את המוצר מהרעיון שלו ועד היישום שלו. אנחנו נראה פה הצלחה של זה. את יודעת, יעל, תמיד אמרו לי שישראל מאוד חלשה בלייצר יוניקורנים. יש פה, אנחנו מעבדה, מייצרים משהו, אנחנו ישראלים, הכל מהר, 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 לא יודעים לבנות חברות, ואז ישר מוכרים אותם, ואין פה, אנחנו בעצם מין מעבדה לעולם. ו3, 4 שנים אחרי שאמרו את זה, פתאום, מלא יוניקורנים, מלא חברות, מלא יזמים, שפתאום בנו פה חברות ענק, הפכנו להיות בעולם בסדר גודל האומה ששולטת והיא סוג של יוניקורנים. ואני חושב שזה דבר שאנחנו נצפה בשנים הקרובות בעזרת השם. נראה פה תקופה שישראל, כמו שאמרו שאנחנו לא יצרניים, נראה איך ישראל הופכת להיות פתאום מעצמה יצרנית מהטובים בעולם. אנחנו בדרך לשם. אז יש פה פוטנציאל עצום, אז יש פה מלא יזמים בחדר, פוטנציאלים ליזמים, שכל אחד מכם פה יכול להיות יזם. זרקתי לכם פה כמה רעיונות, אז כאילו לפחות יודעים, תזכרו את זה אחרי זה, כשתיתנו אופציות, אבל לגמרי יש לכם פה פוטנציאל להרבה מאוד חברות שיכולות לקום פה. אז אני רוצה רגע לתת לזה עוד כיוון. יעל, אני יכול גם שאלה לזיו? אתה תכף תיתן שאלה, אני רק רוצה לא לפספס פה את המומנטום הזה. אתה נתת פה אינסוף, באמת נגעת בהרבה מאוד תחומים, עכשיו הם נמצאים בחדר, הם נמצאים בשלב שהם מגבשים את הרעיון שלהם,
איזה טיפים אתה יכול לתת להם כדי לזהות, כי זה אין סוף תחומים ואין סוף זירות, ויש זירות ההשקעה שם אולי יכולה לקחת אותם למקומות רחוקים, ולפעמים רעיון קטן הוא רעיון גדול מאוד וטוב. איזה טיפים אתה יכול לתת להם, מה זה רעיון טוב בזמן מלחמה, שעכשיו אנחנו נמצאים, אמרנו, בתנאי מעבדה ואין סוף רעיונות מסביבנו? איזה שהם טיפים שיכולים לכוון אותם למה זה רעיון טוב ואיפה כדאי להתחיל לחפש את זה? שאלה נהדרת. בכל עולם ההייטק, הרבה פעמים אנשים אומרים, אין לי רעיון. על מה אני אעשה? אבל אין לי רעיון. מה, סתם אני רוצה להיות יזם, אני רוצה להיות הייטקיסט, אבל אין לי רעיון. ו... והדרך הכי טובה זה פשוט ללכת ולפגוש את העולמות שאנחנו רוצים בהם לפתח, ולראות בעיניים ולחוות בעצמנו את הבעיה. אני אסביר. יש למשל בחיפה, ברמב"ם, גוף שנקרא ביודיזיין. ביודיזיין זה בעצם גוף שסטנפורד, אוניברסיטת סטנפורד בארצות הברית, הקימה בכל העולם רשת שכל המטרה שלה היא לייצר בוטום-אפ. מה זה בוטום-אפ? לוקחים מישהו מהאוניברסיטה שלמד הנדסה, לוקחים מישהו מהתעשייה שלמד מוצר, לקחו מישהו שהוא בעצם רופא בבית החולים, ואז לוקחים אנשים שיושבים בבית החולים, במחלקה, ורואים בשטח, בפועל, איזה תהליכי עבודה יש ואיזה בעיות יש בתהליכי עבודה. ודרך זה בעצם רואים מה הבעיות האמיתיות שצריכות פתרון. אין דבר יותר חשוב בכל מיזם, בלנסות להבין איזה בעיה יש, מי צריך אותה, מי ישלם עליה, האם היא ייחודית, האם יש פתרון אחר שמישהו כבר חשב עליו שהוא דומה, האם יש תחרות בתחום, ואם יש דוגמה מעולם תוכן אחר שיכולה להוות עבורנו השראה לאותו תחום. זה יכול להיות מנדל"ן לעולם או לזירה של e-commerce, שזה בעצם עולמות מסחר רגילים. אם תראו בארץ יש תעשיות שלמות שמאוד מאוד דומות. הסייבר והפינטק והאתק והדיג'יטל הלט. אתם תראו שבסופו של דבר הרבה מאוד מהפתרונות הם מאוד מאוד דומים, רק לבעיות שונות. הפתרונות דומים, אז הרבה פעמים אנחנו נראה ונגיד, רגע, אבל פתרו את זה בזירת מסחר אחרת, אז אולי אני יכול לפתור את זה גם פה. אבל הכי חשוב, הכי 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 חשוב, יעל, זה מה הכאב. לגלות כאבים, פשוט כאבים. מדהים. תודה רבה, אני מקווה שזאת המחמאה, אני לא יודע מי זה די.ג'יי קלד, אבל אני עכשיו בודק, ואם הוא חתיך אז אני אגיד לבת שלי. קודם כל, אני מקווה ממש שרשמתם את כל השאלות האלה שהציף פה, הרי הוא אמר, מסתכלים על זה, זה כל הפרמטרים שמזהים מה זה פרויקט טוב, או מה זה מיזם טוב, אני מקווה שרשמתם אותם, ואם לא, אנחנו נדאג שאתם תדעו אותם, ואין לי ספק שזה מפתח. אביב, אתה רצית שאלה. אביב הוא חבר דירקטוריון ביזמים צעירים ישראל, גם עם די.ג'יי תומך... קלד אין לו עיניים ירוקות, ביאסתם אותי, אבל יאללה, אני זורם איתכם. אבל הוא בגיל שלי, בן 48. וואלה. טוב, קודם כל זיו, מבחינתי תמיד תענוג ללמוד ממך, ובהחלט אני חושב שהזכות של כולנו בכל הגילאים להקשיב וללמוד ממישהו שעשה ויודע ומבין, ויש לו גם ראיית עולם מאוד מאוד מיוצאת דופן, מהיכרות אישית. רציתי לשאול אותך, הרבה מאוד מהקבוצות שלנו ביזמים צעירים בעצם מקימים חברה. וזה אומר שיש מנכ"ל, ויש את כל ה-C-Levels נקרא לזה, סמנכ"ל תפעול, וסמנכ"ל שיווק, וסמנכ"ל טכנולוגיה או CTO, ובעצם איזשהו טיפ שאתה יכול לתת מהניסיון שלך לבחור צעיר, שאמור להוביל עכשיו את החברה, עם איזה כישורים חברתיים הוא צריך להפעיל כדי להוביל את החברה ולהוביל את הרעיון, לידי מימוש וזכייה בתחרות סוף השנה והצלחה. אני רוצה שתחדד לי את זה, אביב, האם זה משהו שקשור ליכולות אישיות, יכולות טכנולוגיות, זה בבחירת הצוות, מה חשוב לך? גם חברתית, איך לרתום ולהוביל את שאר חברי הקבוצה בעצם למטרה אחת, כי בעצם נוצרת פה קבוצה עכשיו חדשה, מתוך הכיתה או השכבה, והם צריכים בעצם ממש לבנות איזושהי חברה עם רעיון,
והמנכ"ל צריך להוביל את כל התהליכים האלה. אז איך נכון לו להגדיר כן. את בעלי התפקידים, איזה תכונות חשובות שיהיו לו, ואיך לעשות את זה נכון, איך לרתום את כל הקבוצה הזאת, גם חברתית. זאת אומרת, יותר ברמת הרתימה. איך אתה הופך אותם, אני דייקת אביב, איך אתה הופך אותם לצוות שהוא כן. צוות מנצח, ואיך התפקיד של המנכ"ל הופך להיות כזה שהוא, מה הוא צריך לעשות כדי לגרום לצוות הזה לעבוד ולרוץ ביחד בקצב היסטרי. קודם כל, שאלה נפלאה. אני אנסה, אני לא חוויתי את זה בבית ספר, חוויתי את זה באוניברסיטה, בפרויקט הגמר בלימודים, משהו דומה. אני חושב שבתור התחלה, להבין שאותו אחד שעושה את זה, שהוא לא יודע הכל. אוקיי? זאת אומרת, שהוא לא עכשיו איזה מישהו שיודע הכל ומבין בהכל, והוא הכי חכם, והוא הכי מוכשר, אז צניעות, בסדר? בתור התחלה. דבר שני זה הקשבה. בדיוק לימדנו היום על ההבדל בין הקשבה לראייה או שמיעה לראייה, וכמה הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. ראייה זה משהו רגעי, ושמיעה זה משהו הרבה יותר משמעותי ולאורך זמן. ואגב, זה מופיע ככה, מי שככה בעניינים, פרשת שבוע משפטים שתהיה ממש השבת הקרובה, אז בדיוק עוסק בנושא של שמיעה, ראייה וצדק. ואחד הדברים זה באמת היכולת להקשיב לכולם ולהבין האם יש להם רעיונות טובים יותר, האם הם יכולים לבוא עם רעיונות שבסוף אנחנו נבחר. וברגע שכל אחד יבין שהוא רגע אחראי, וזה לא רק אני זה שאמור להוביל, אלא זה הרעיון שלי, כדוגמה אישית, אבל בואו גם אתם ברעיונות משלכם. וכל אחד יכול להציג את הרעיון שלו, וגם להגיד באותו רעיון מה מבחינתו הסיבה שהוא חושב שזה נכון. ולעשות ממש אפילו פיץ' קצר של דקה עם עקרונות. מה הרעיון שלי? מה ייחודי בו? למה אני חושב שהוא יצליח? עם ככה ממש גלם פשוטים, ומה זה דורש מאיתנו. וכמה זמן ניקח להוכיח את זה. ובסוף כנראה שיש פה מימד של זמן שהוא לא פחות חשוב בתהליך הזה של הבחירה. ואחד הדברים זה שכדאי בתהליך הבחירה, הוא באמת שתהיה הסכמה רחבה לאותם רעיונות, לעשות סוג של הצבעה אפילו, מתוך אותם רעיונות שאלו, מה רוב האנשים רוצים, ולדרג את זה. אז זה תהליך מאוד כיפי לעשות אותו במשותף. דבר שני, זה הופך כבר את הצוות לצוות שמתחיל פתאום כבר לעבוד ביחד, כי אנחנו בעצם רואים שיש בעצם איזשהו ערך מאוד משמעותי לעבודה הצוותית כבר באותו שלב, כי שומעים אותי, יש לי מקום. אני יזם יחד איתך. זה שאתה מנכ"ל, זה לא בהכרח הופך אותך להיות זה שמנהל. אני מזכיר לכם שבחיים, גם ביזמות, בסטארט-אפ, היזם הוא לפעמים מנכ"ל, לפעמים הוא לא. ולכן הצניעות פה היא מאוד חשובה. ועבודת הצוות היא קריטית. ולשמוע את כולם זה חשוב. הדבר הבא, זה איזה יתרון יחסי יש לכל אחד. אחד מאוד טוב בלהיות האיש שיווק, אז הוא יהיה אחראי על החלק של השיווק, ולבדוק את השוק, לבדוק את התחרות. אחד מאוד טוב בלהגדיר את המוצר, אז בואו ניתן לו. אז פשוט לחלק את התפקידים בין כולם, לפי יתרון יחסי. ואם אין כזה, זה גם בסדר, אבל הייתי עושה רשימה של אותם מקצועות נקרא לזה, שכל אחד צריך להביא איתו פנימה, ולייצר איזושהי התחייבות, סוג של אמנה של בין כולם, שכל אחד מחויב להגיש בזמן, או לייצר בעצם בתהליך הזה עמידה בזמנים. אז ברגע שאותו אחד יגדיר מי עושה, מה עושים, ביחד עם כולם, אותה אמנה, כמה זמן יש לנו, לאיזה הישגים אנחנו רוצים להגיע, איך אנחנו הולכים לבדוק את עצמנו בתהליך הזה, באיזה קבועי זמן, ולעשות את זה כמשהו שהוא גם חוויה. אני חושב שברגע שאנשים הם בתהליך של חוויה, הכל נעשה אחרת. תחשבו שהרבה יותר כיף לעשות עסקים כשיושבים סביב שולחן של אוכל, נכון? הרבה יותר כיף, מאשר לשבת בשולחן אחד מול השני במשרד קר. אז את כל התהליך הזה, אם תעשו אותו כחוויה, כל פעם בבית של מישהו אחר, אפילו בבית הספר, כל פעם באזור אחר בבית הספר, אם זה בסטארט-אפ שחשבתם שהוא קשור לבית חולים, את המפגש שבא לעשות בבית חולים, להביא אומן אורח, להביא איזה רופא פתאום שידבר אם זה בתחום של רפואה, אם זה איש ביטחון, אם זה קשור לביטחון, כדי לתת בעצם לתהליך הזה
להיות חווייתי. אז אם אותו אחד שמנהל את זה יחשוב על העקרונות האלה, יראה שהוא מתייחס לזה ברצינות, הוא יסחוף את כולם, כמו כל מנהיג, תמיד, ויזם הוא מנהיג. וברגע שהוא מבין שהוא בעצם צריך לסחוף אחריו, הוא צריך לעשות את זה לא כי חייב, כי אנשים ירצו. ברגע שאנחנו הופכים את זה מחייב ללרצות, כל הדינמיקה משתנה. מדהים. יפה מאוד. אני אהבתי שהזכרת, ועוד זה היה ככה זה בסייפה, את העניין של יזם ומנהיג, ולגמרי מתחברת עם זה. אני רוצה רגע לחדד את זה פה כלפי הצוות, היזמים הצעירים שיושבים פה וכל מי שיושב בחדר. קודם כל אנחנו נמצאים בתוך מסגרת חינוכית שהיא מסגרת בית ספר, שזה לא obvious שבתי ספר מכניסים לתוך המסגרות שלהם תוכנית שמפתחת יזמות ומנהיגות מהסוג שאתה מדבר עליה. ואני רוצה, והרבה פעמים אני נתקלת, בין אם אני מדברת עם שכבת העסקים, ההייטק, היזמים, לבין אם אני מדברת עם מערכות שונות גם בתוך מערכת החינוך, לגבי יזמות בגיל הזה. יש לנו פה אפילו בתוך התוכנית ילדים בכיתה ה' בתוך התוכנית, והרבה פעמים תמיד אומרים, ואגב, המלחמה מאוד מאוד מחדדת את זה, כי היא עושה לנו back to basic להרבה מאוד דברים של רגע, איפה מתחילים הדברים, איפה התחיל הסיפור של החברה שלנו, איפה מתחילה המלחמה שלנו, איפה מתחילה הדינמיקה שקורית בתוך החברה הישראלית, איפה היא מתחילה, ואז זה מחזיר אותנו חזרה אחורה לנקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה קורית בשלבים שהם צעירים וכן הלאה. מה שאני נפגשת איתו בדרך כלל זה, או זה לא עכשיו, בואו נדבר על זה אחר כך, או יעל, אני מצטטת משפטים שאומרים, את חיה בסרט, את נמצאת במקום שבו צריכים לחכות, תני לילדים את הילדות שלהם, וכשהם יגדלו, הם יהיו מה שהם רוצים להיות. ואני שואלת אותך, יזמות בבתי הספר, זאת השקעה, או שזה חוג, או שזה תענוג? איך אתה רואה את זה? אני קצת אהיה קיצוני בזה, מצוין. כי אני אשתף את הדעה האישית שלי. אני חושב שזה חובה. אוקיי. זאת אומרת, אני לא רואה בזה בכלל אופציה. ואני חושב שהחינוך לטכנולוגיה הוא צריך להיות בכלל מהגן. זאת אומרת, אני חושב שככל שמתחילים בשלבים מוקדמים מדי, זה פשוט הופך את התהליך הזה להרבה יותר קל. ותחשבו על זה שאפילו בגן, אם הייתם מסתכלים על לגו ויצירת לגו, והסתכלו על רובוטיקה, שזה אחרי זה בכיתות מוקדמות, ואפילו תוכנה, או ללמוד שפה, ככל שאתם יותר צעירים, היכולת קליטה שלכם הרבה יותר גבוהה. ככל שבשלב מוקדם יותר תיחשפו לזה, פחות תפחדו מזה. בואו ניקח דוגמה מהאומה האמריקאית. האומה האמריקאית מאוד טובה, מאוד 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 טובה בשיווק ומכירות. עכשיו, הדבר הזה מצליח מסיבה פשוטה, כי הם בגיל מאוד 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 צעיר, מכיתה א', מה זה? מכיתה א', הם כבר לומדים לעמוד מול כל הכיתה ולדבר. כל שנה, שנתיים, עושים רישאפל, מחליפים להם את כל החברים בכיתה. כי מלמדים אותם את היכולת הזו שנקרא תקשורת בין אנשים, וכמה זה חשוב להם כל הזמן להכיר אנשים ואנשים חדשים. כן. אותו דבר גם פה. ככל שנתחיל בשלבים מוקדמים, יש לנו את כל הסיבות כמדינת ישראל, בכל המגזרים, בכל המגזרים. וראיתי דברים מדהימים, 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 בירכא למשל, בנושא של טכנולוגיה, וחינוך לטכנולוגיה, בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, וזה מראה שככל שמתחילים יותר מוקדם, ומבינים כמה זה חשוב, אנחנו בונים כוח עצום, לא רק לישראל, לעולם. תחשבו כמה פיתוחים ישראלים, כמו דיסק-און-קי, ועוד רבים, ובעולמות המים, כמו נטפים, ועוד רבים אחרים. בלי היזמות הישראלית, העולם נפגע. זה לא שאנחנו יודעים הכל, אבל יש לנו הרבה סיבות לקחת את המוח שיש לכם, את היכולות שיש לנו כמדינה, ולהיות אלה שמובילים את החברות העולמיות. תראו כמה מנכ"לים. הייתה פה מנכ"לית אורקל לפני שבועיים בארץ. מנכ"לית של אורקל, ישראלית מחולון, מנהלת את אחת החברות הגדולות בעולם. יש פה הון אנושי יוצא דופן.
יש פה אנשים שהם חכמים, יצירתיים, שאפתנים, פותרי בעיות, ואנחנו פשוט יכולים להוביל בכל שלב. ואם נתחיל בשלב מוקדם יותר, הסיכויים שנייצר פה אומה שהיא עוד יותר מצליחה בהייטק תגדל. אז אני פה הרבה יותר חריף בעניין הזה. אני גם חושב שלימודים זה דבר חשוב באופן כללי, ללמוד איך להיות יזם, או ללמוד בכלל. זה מקום לא רק בגלל הכלים שהוא נותן, הוא מקום שפותח את הראש, הוא מאפשר. את הסטארט-אפ שלי הראשון, הוא נולד מהאקדמיה. פשוט כך. ובסוף זה מייצר פה כוח עצום. רשמו פה משהו חשוב, יעל, על הלוחמים. ואני מסכים שקודם כל תודה ללוחמים, וכמובן נאחל מפה אגב לכל הפצועים והחולים ולשבויים שיחזרו הביתה. ואני חייב להגיד לכם שהחבר'ה האלה הלוחמים, הם היום לוחמים בקרב, ומחר, כשתהיה כלכלה חזקה, הם אלה שיבנו את הסטארט-אפים הבאים, והיכולת שלהם להתמודד במצבים קשים ומורכבים וקשים, תאפשר להם, זה אותו רזיליאנס שדיברנו עליו, זו אותה יכולת, אותה כוח עמידות, כי בסטארט-אפ יש תקופות קשות ולא פשוטות, וכוח העמידות הזה יאפשר להם להיות הרבה יותר מוצלחים וחזקים. לגמרי. אנחנו ממש רגע לפני סיום. קצר. הרי רציתי להגיד לזיו שאני כיזם משוכנע. דן וילנסקי הוא חבר דירקטוריון מייסד ביזמים צעירים ישראל, והוא פה איתנו. דן, בבקשה. מה שאני רוצה לומר זה שהדברים שלך מאוד העליבו, לדעתי, את היזמים הצעירים, וכדאי היה לסכם את הפגישה בסטייטמנט של שורה אחת מצדך שאומר, האם אתה מאמין שהתוכנית יזמים הצעירים שמאפשרת למשתתפים להיות יזמים בעתיד? דבר שני שהרמת כאן, וזה לדיון שלנו פנימי, זה האם כדאי להתחיל את התוכנית של יזמים צעירים, גם להכיל אותה לגני ילדים. אז תודה רבה. אני אענה לזה גם. חד משמעית, כן. אז אני לגמרי מתחבר לדברים דה, ותודה על השאלה. אז ללא ספק, מפגשים מהסוג הזה, ובטוח שמפגשים נוספים, ותוכנית שבה אתם עוקבים ועוברים על הסטארט-אפים, ויש לכם הרבה מאוד מנטורים בתוכנית שמלווה ועוזרת לאותם יזמים. כל דבר כזה הוא מה שנקרא פרייסלס, אין לו, אי אפשר להסביר את הערך שלו עבורכם, גם אם אתם עכשיו לא רואים אותו, יש לו ערך עצום בניסיון שאתם תצברו, ולכן זה חובה וזה חשוב, וברור שזה יכול לעזור ולקדם. לגבי הגן, אני לגמרי שם, זאת אומרת, בעיניים שלי, כמה שיותר מוקדם, טרום חובה, חובה בוודאות, חייבים להתחיל כבר משם, לייצר את חיידק היזמות, ואני חושב שזו הזדמנות מדהימה שיכולה להיות. אני מזמין אתכם גם, יש פה בעיר פתח תקווה, בית יזמות, שמשלב אגב, מגיל צעיר מאוד, לדעתי גם מרמת הגן, יזמות יחד עם קהילה, יחד עם תעשייה, יחד עם אוכלוסיות ומגדרים שונים, ובשילוב משרד החינוך, ובטוח שיעל ושרי ישמחו לעשות פה ביקור. אני גם מזמין אותך דוב לבוא, להיחשף, לראות בעיניים ולהבין את הקסם הזה, ואתם יכולים לחלוטין להיות שותפים כחלק מזה, ולהביא את הבשורה הזאת בכל הארץ, כי ללא ספק יש פה הזדמנות יוצאת דופן. חד משמעית. תראה, חלק מהקבוצות כבר מתחילות לצאת, כי הם נכנסים בטח לשיעור הבא. אני רגע אעשה סיכום של מה שעברנו פה ב-45 דקות האחרונות. קודם כל, להגיד לך תודה ענקית על זה שאתה נמצא איתנו בלב ובנשמה פה. רגעים קשים לנו במדינת ישראל, רגעים מכוננים מצד שני שגורמים לנו באמת לתנועה מאוד מאוד גדולה של חשיבה מחדש על האחריות שלנו ועל המנהיגות שלנו ועל הפעולות שאנחנו רוצים לבחור ולעשות. אם אנחנו לוקחים את כל הסיטואציה הזאת, ותכף אני אגיד משהו לגבי מה אנחנו מאחלים לעצמנו, אז אנחנו מבינים שאנחנו בשעה מאוד מאוד חשובה כמנהיגות שנמצאת פה בחדר, לבוא ולקחת ולעשות את הצעדים הנכונים. הנוער, אני יודעת שאם אני אשאל אותך ואני אגיד לך, לדעתך,
ההשקעה בילדים האלה, בתלמידים האלה, ביזמים הצעירים האלה, תשפיע על כלכלת מדינת ישראל, אתה תגיד לי כן, ואם אני אשאל אותך אם זה ישפיע על המנהיגות הבכירה של מדינת ישראל, אתה תגיד לי כן, ואם אני אגיד לך אם זה ישפיע על המותג שקוראים לו סטארט-אפ ניישן, אתה תגיד לי כן, אני בטוחה שאתה תגיד לי כן להכל, ואני חושבת שהשעה הזאת מציתה ככה ברק בעיניים, שמבינה שבין הילדים שנמצאים עכשיו בבית הספר לבינך, כל מה שיש שם זה רק איך לעשות את זה ולאן להגיע. אז קודם כל, תודה על שעה קסומה. אני מאוד נהניתי, זה לא משנה כמה פעמים אני שומעת את זה, מפיך זה נותן לי חידודים וגם ישר ככה מחשבות חדשות לאיך אנחנו עושים את זה. אנחנו, אתה ואני וכל מי שנמצא פה, נאחל באמת לכל החיילים שלנו שיחזרו בשלום הביתה, לחטופים אמן. שיחזרו במהרה, אמן. לפצועים שלנו שנמצאים ומחלימים, החלמה מהירה וטובה ושלמה, למשפחות השכולות, נחמה שלמה, ואנחנו נחבק את החיבוק הכי גדול, ואני מאחלת לכולנו שנהיה מספיק חכמים כדי לקחת את כל מה שיש לנו כאן ולמנף את זה למקומות חדשים וטובים, ואני חושבת שמה שקורה פה זה צעד אחד גדול בתוך כל מה שאנחנו מתכוונים לעשות. אז זיו, תודה לך על שעה קסומה. תודה רבה לכם. עם צוות תזכרו יזמים צעירים שמשבר, ישראל שעושה ימים כלילות, לילות כימים, למען העשייה הכל כך חשובה הזאת שהתגייסו פה בכל דרך אפשרית כדי שזה יקרה, למנהלים בבתי הספר, והכי חשוב לנו, היזמים הצעירים, הסטודנטים שנמצאים איתנו, שאיתכם כל זה לא היה קורה. תודה. יעל, תודה רבה. משבר הוא מבשר. תזכרו שזה מבשר. תודה רבה. יש לנו פה בשורה גדולה לעם ישראל. נהיה מאוחדים, אנחנו ננצח. וחלק מהניסיון זה הכלכלה, ובזכות חבר'ה כמוכם שיהיו יזמים. תודה רבה, חברים. אמן, אמן. תודה, תודה, תודה לכולכם. תודה מחטיבת שזר. ביי. אין עליכם. יעל, תעצרי בבקשה.